אנו מתכבדים להזמין את הזוג היקר, קובי וסימה ממשפחת לבטון, ואת התינוקת הנכבדה עם חירות כפיים סדרות שלכם בבקשה. יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה העיני את מראייך השמיני את קולך כי קולך ומראייך נווה סברי מרנה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מורה פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא עשבי בשמים מי שברך אמותינו הקדושות שרה רבקה רחל ולאה ואביגיל ואסתר המלכה בת אביחיל הוא יברך את הילדה הנעימה הזאת ויקרא שמה בישראל ליאן בת קובי וסימה למשפחת לבטון הקדוש ברוך הוא ישמריה וחייה ויזכוריה לגדלה לתורה חופה משמאל מעשים טובים יזכוריה לראות נחת מכל יוצא חלציהם בבריאות ושלום ובמנוחה וגדלוה בבשורות טובות וכן יהי רצון ונאמר אמן. מי שברך אמותינו הקדושות שרה רבקה רחל ולאה ואביגיל ואסתר המלכה בת אביחיל הוא יברך את היולדת סימה בת חנה הקדוש ברוך הוא ישמריה וחייה וישלח לה רפואה שלמה בלנה בנריה וישסק ידיה אלה רפננה תור שח ילדות ישראל וכן יהי רצון ונאמר אמן. לקהל הקדוש נאמר מספר מילים על השם הגדול והקדוש שבחרו ההורים היקרים להולדת הבת לבת היקרה ליאן. הראשי הטובות של המילה ליאן לי השם נתן. בדקתי ומצאתי
שהגימטריה של השם ליאן הוא 91. מצאתי שגם הגימטריה של המילה אמן הוא 91. ההורים היקרים בחרו בשם הנפלא, פשוט רק מסיבה אחת, להודות לקדוש ברוך הוא על המתנה הנפלאה, על התינוקת שהקדוש ברוך הוא נתן, וזה רמוז בשם לי השם נתן. המילה אמן, כמו כן גם היא מסמלת על כל ברכה וברכה שאתה מברך, והאדם ששומע אומר אמן, הוא מסמל בזה את ההודעה לקדוש ברוך הוא. דוד המלך אומר, כל הנשמה תעלה לי הללויה. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על כל נשימה ונשימה. ואחד החיובים של האדם שנמצא כאן בעולם הזה הוא פשוט רק להודות לקדוש ברוך הוא על הנפש הבריאה, על הגוף הבריא, על הידיים שעושות מצוות, על הרגליים שהולכות בצורה נפלאה. כמו שאמר איוב, מבשרי יחזה אלוקה. כלומר שהאדם מסתכל על הגוף שלו, הוא רואה פשוט את חסדיו של הקדוש ברוך הוא. הוא רואה איך הכל מתפקד בצורה נפלאה, עם האוכל שנכנס, והגוף מעכל, והכל נשימה ונשימה, כל צעד וצעד, האדם מודה לקדוש ברוך הוא. וזה רמוז, כמו שאמרנו, בשם ליאן, לי השם נתן. ולכן, אנחנו ביחד נשיר שיר על ההודעה הנפלאה, שאנו מודים לקדוש ברוך הוא כל יום ויום. טוב להודות להשם. טוב להודות להשם, ולזכור
סיפר דוד המלך עליו השלום. ואנו מיישמים את זה בכל יום ויום, את ההודעה על המתנה שהקדוש ברוך הוא שלח לנו. אנחנו רק קצת ניכנס קצת לקצב בשילוב קצת עם הקהל. כולכם מוזמנים. הלילה, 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 שמחה גדולה, כולה, הלילה, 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 שמחה גדולה, הלילה, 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 איזה קהל נפלא, מצוין. הלילה, הלילה, שמחה גדולה, הלילה, הלילה, באנו לשמוח עמכם, נשיר נשמח כולנו ביום שמחתכם. הלילה באנו לשמוח עמכם, נשמח להגיד כולנו בליל שמחתכם. יאללה למחוא כפיים, שמחה תהיה כפניים, יאללה למחוא כפיים. לא שומעים? שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה. יוסף האל עלינו, שמחה וחיים טובים. כל הכבוד. יוסף האל עלינו, יוסף האל שמחה וחיים טובים, נשמח להגיד כולנו. יאללה למחוא כפיים, שמחה תהיה כפניים, יאללה למחוא כפיים, שמחה תהיה כפניים. שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה. ואנו מאחלים לכם מזל טוב וערב המשך מהנה עם התקליטן יגאל כהן. תודה רבה לכם.